בדיוק בזמן. וואו, ביבה, מה יש באקווריום? זה הדג שלי, פספסון. הוא נראה חביב. איי-קיו, את מוכרחה לראות את זה. זה הדג של ביבה, פספסון. דג! הוא כה מתוק. אני מבינה. קראת לו פספסון מפני שיש לו 3 פסים. פס, 2, 3 פסים אנכיים. אנכיים? אנכיים, כלומר שהפסים עולים ויורדים. הייתי שמחה לצוף כמו שהוא צף במים. אני אוהב אותו. פספסון עצוב. הוא באמת נראה עצוב. מה קרה, חבר קטן? הוא בדרך כלל שמח יותר. טוב, בוא נוציא אותו לשחק איתנו. לא, הוא לא יכול לצאת מהאקווריום. דגים צריכים להישאר במים. אל תדאגי, ביבה, נמצא דרך לעודד אותו. תודה חברים. אתם באמת חברים טובים. כן, זהו זה. פספסון זקוק לחבר. שמעת את זה, פספסון? תרצה שיהיה לך עם מי לשחק? נראה לי שיש לנו משימה. אתם יודעים מה זה אומר? זה הזמן לבחור לנו כוכב. נבחר כוכב! נבחר כוכב! נבחר כוכב! נבחר כוכב! נבחר כוכב! מפקד משימה? שלום חברים, איך אוכל לעזור לכם היום? אנחנו צריכים למצוא דג חבר לפספסון. נשמע לי שזו משימה נהדרת. בואו נראה לאן תוכלו ללכת. סביב סביב הכוכבים נעים. מה הכוכב הבא? איש לא ידע. אוי ימי, כוכב הירקות. האם נמצא לפספסון חבר בכוכב הירקות? לא. האם נמצא לפספסון חבר בכוכב הכדור המקפץ? לא, לא בכוכב הכדור המקפץ. אני יודע, אולי נמצא חבר לפספסון בכוכב הים? כן, כוכב הים. בחירה מצוינת למציאת דג חבר לפספסון. תהיו מוכנים להמראה. מהר חברים, חזרו למקומות וחיגרו את החברות. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 התחנה הבאה, כוכב הים. וואו, זה לוויתן! הוא יפהפה! אולי הוא יהיה חבר טוב לפספסון? אני חושב שלוויתן קצת גדול מכדי להיכנס לאקווריום. צריך למצוא מישהו בגודל שלו. קדימה חברים, בואו נלך למצוא דג חבר בשביל פספסון. וואו! וואו! בסדר, בואו ניגש לעניין. בוא, דגי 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 דג. וואו, אלה דגים? אין להם פסים וקשקשים, אין להם זנבות, יש להם קונכיות קשות וזרועות צבת גדולות. הם בכלל לא דגים.
יש לנו המון זמן לחפש בכל הים דגים, חברים. איי-קיו, נזדקק למשהו שיעזור לנו לחפש. משהו שנוכל להשתמש בו לראות למרחקים ממש גדולים. זכוכית מגדלת? לא. משקפיים? כן, טלסקופ, זה מה שאנחנו צריכים. וואו, הכל נראה קרוב הרבה יותר. סיבובי תקוע בצד הים. תחזיק מעמד, סיבובי. אנחנו נוציא אותך משם. אל תדאג. אנחנו רק צריכים משהו שיכול לחתוך את ההצעה. אני יודעת שיש לי כאן איפשהו את הכלי המתאים לעבודה. הסרטן עזר לסיבובי לצאת. היי, הצמח הזה ממש בצבע של פספסון. למעשה, הוא אפילו נראה כמו הפסים שלו. סיבובי, מצאת חברים לפספסון. כן. תראו, לדגים האלה יש פס, 2-3 פסים. בדיוק כמו לפספסון. נראה שלביבה יש רעיון. בואו נבדוק מה היא עושה עם פספסון. כן, פספסון! אני חושבת שהוא יהיה שמח יותר אם הוא יישאר כאן, במקום שבו יש לו המון חברים דגים. כן, נראה שהמשימה הזאת הושלמה. מפקד משימה? כן, רובי, חזרתם. אז מה למדתם במשימה שלכם? טוב, פספסון, הדג של ביבה, לא היה שמח. אז המשימה שלנו הייתה למצוא לו חברים דגים. היינו צריכים למצוא מקום שבו חיים דגים. וכוכב הים היה המקום הנכון. חיים שם המון סוגים של יצורים שונים ומשונים. חלק היו ענקיים, אחרים היו מוזרים מאוד וקצת מפחידים. למדנו שטלסקופ יכול לעזור לך לראות דברים רחוקים בקלות רבה. גם למדנו כמה נהנה להכיר חברים חדשים, גם אם הם נראים קצת שונים. החברים הסרטנים שלנו בהחלט עזרו לנו. ואז מצאנו צמח שהיה לו מראה בדיוק כמו של פספסון. ובצמח הזה היו המון דגים שונים והם נראו בדיוק כמו פספסון. וביבה החליטה שפספסון יהיה שמח יותר אם הוא יישאר עם כל חבריו החדשים. כל הכבוד, רובי. המשימה הושלמה. אני חושב שזה הזמן לחזור הביתה. 5, 4, 3, 2, 1.